ואם את רוצה, כאילו, למה מישהו שואל אותך, אם את רוצה או לא רוצה? למה יש? אם את רוצה, את רוצה, מה את יכולה לעשות? אם את לא רוצה, את לא רוצה. ורק אם אני מסתכלת במבט על, על הסיכום, על ההגדרה. אם אני לא מסתכלת, אז למה? טוב, כל מה שהבנו זה כזה דבר. בן אדם אומר, אני מאמין שיש הבדל בין יש להם, עכשיו יש לי שאלה, אני רוצה תשובה מוחלטת. אז הוא אומר לו, נכון, אין תשובה מוחלטת. רוצה להוסיף עוד משהו בגלל. כן, תוסיף. יש את הקטע הזה שבשוטה אנחנו פתאום שמתי לפחות לעצמי שילד, תקופה שעדפתי אחרי אפשרי או מחויב, ואז באיזשהו שלב אתה מבין שהמחויב עצמו, כל המשמעות של המחויב היא לצידו של האפשרי. אין לו משמעות אחרת, אלא באותו דבר הפוך. אז כאילו זה, מה זאת אומרת, זה הרגע, מה אני מחפש בכלל, כאילו? מחויב, אבל המחויב לא באמת מחויב. אז מה אני מחפש? הוא חשב בחיים שלו שיש דברים מחויבים. אז הוא הבין שהם יכולים להיות מחויבים רק אם יש אופציה שהם גם לא, שאני לא באמת אצטרך אותם. כי אם אני אומר, אני חייב את זה, פירושה שגם יש אופציה שאני אהיה בלי זה. אז אם יש אופציה שאני אהיה בלי זה, אז למה אני כל כך חושב שאני מחויב את זה? וגם הפוך. וגם הפוך. כאילו, אם הכל אפשרי, אם הכל, נניח, לא באמת אפשרי, אז זה לצד המחויב, אז אתה מחפש אפשרי אפשרי, אבל זה חיה, כל המשמעות של האפשרי היא לצד המחויב. אתה מחפש אפשרי אפשרי, אבל... בואו ניתן סיכום. זה באמת, זה משמעות. בואו ניתן סיכום לנושא הזה. עד שנדבר עליו עוד פעם תכף. בואו ניתן לסיכום. כמו שאנחנו מדברים על אותו נושא בסוף. אז בואו ניתן איזה סיכום. כשבן אדם שואל שאלה, הוא צריך לבדוק מאיפה הוא מצפה לקבל תשובה, ומה הנחות היסוד של השאלה. אני אומר, איך יכול להיות שקרה וככה? רגע, רגע, מה אתה מניח, ומאיפה אתה רוצה שהתשובה תבוא לך? אתה רוצה שהיא תבוא לך מתוך ההנחה שלך, אתה רוצה שתבוא מחוץ להנחה, מה? כאילו, אתה מניח שיש הבדל, ואז אתה אומר, אז למה יש הבדל? כאילו, אז תבין שהשאלה עצמה באה מתוך הנחה. ומהצד הזה אין שאלה. כאילו, דע את מגבלותיך, דע את המערכת. טוב, הנושא הזה הבנו אותו.